ואנחנו עוסקים בהפגנה אמש בדרום תל אביב. כתבנו לירן לוי, אתה היית בהפגנה, מי עומד מאחורי מפגן התמיכה הזה במסתננים? אז ברור שמי שעומד מאחורי המפגן תמיכה, כפי שראינו אמש, הפגנת נגד הגירוש, אנחנו היינו שם אתמול וראינו הרבה מאוד מסתננים שמגיעים בצורה מאוד מאורגנת. אפשר גם לראות מסתננים ממש יורדים מהאוטובוס, ושם מחיקים להם פעילי שמאל שמחלקים להם ממש שלטים להפגנה. אנחנו שאלנו אותם מאיפה הגעתם, אחד האוטובוסים הגיע ממש מלא בירושלים. את רואה פה באמת הרבה מאוד שלטים, דברים שהעלות הכספית שלהם היא מאוד גבוהה, ואנחנו כבר יודעים את הבחישה של ממשלות זרות ואת הבחישה שבאמצעות הקרן לישראל חדשה שלא מפסיקה לבחוש כאן ולהעביר כל מיני תקציבים, אז אנחנו רק יכולים להניח. לעומת זאת, מנגד הייתה ההפגנה שנייה אתמול, שאולי קצת פחות סוכרה בכלי התקשורת המרכזיים, ההפגנה של תושבי דרום תל אביב, שיכלת לראות באמת הפגנה יחסית מאוד צנועה, לא, לאו דווקא מבחינת כמות המשתתפים שלה, אלא מבחינת השלטים שלה. את רואה שבאמת הכל מאוד ספונטני, מאוד עממי. טרור משטרתי. דיברת על המשטרה, אני רק רוצה, אני כן, אבל לומר מילה טובה לשוטרים, למשטרה, השוטרים שהיו שם אתמול, וזיהו את הפוטנציאל הנפיץ שיכל להיות שם אתמול, ושפי, דיברנו על מה שהלך שם אתמול, ועל האלימות הקשה שיכלה להסתיים, אם היה באמת חיכוך ומפגש בין שני המפגינים. השוטרים עשו שם אתמול חוצץ, חוצץ גדול מאוד, וצריך לתת להם איזו מילה טובה, שידעו להכין את האירוע הזה בצורה נכונה. בואי נראה את הכתבה שהכנו. אמא שלי תושבת שכונת נווה שאנן, אסתר גלילי, בחייה לא זכתה לחיות בכבוד וביטחון בשכונתה. זה אולי המסר החשוב ביותר שיצא מההפגנות בעד ונגד גירוש המסתננים אמש בדרום תל אביב. קורין גלילי, שמסתנן סודני, רצח את אמה אסתר לפני 8 שנים, ביקשה אמש את זכות הדיבור והזכירה לכולנו למה מהלך הגירוש חשוב כל כך, קודם כל למען ביטחון תושבי השכונות. ארגוני הזכויות הממומנים עם סוללה של עורכי דין שדאגו לזכויות המסתננים בעתירות לבגץ, שכחו שצריך גם לדאוג לזכויות התושבים לחיים וביטחון. מטרים ספורים משם אלפי פעילי שמאל הפגינו נגד הגירוש. מסתננים מכל רחבי הארץ הגיעו להפגנה באוטובוסים. הארגון היה מופתי ונראה שגורם בעל עניין סייע במימון התמיכה במסתננים. כצפוי, בתוך דקות החלו עימותים אלימים בין התומכים למתנגדים. זה כנראה רק הקדימון למה שצפוי לנו בשבועות הקרובים, כשמהלך הגירוש יצא לדרך. מתברר שבשמאל יש גם קולות אחרים שתומכים בגירוש. אחד מהם, אמיץ וישיר, בא להשמיע את קולו אל מול חבריו שהפגינו אמש בעד האריתראים והסודנים. לא יכלתי לראות פה את התושבים פה שהם סובלים, ואנחנו כבר, האמת, אני חי פה כבר המון שנים, וראוי שכולם יביאו סולידריות. זה לא משנה צד פוליטי או לא פוליטי, כולם צריכים להתייצב מאחורי התושבים פה, כי המצב הוא בלתי נסבל. המשטרה גם הפעם, שלא במפתיע, עצרה את שפי פז ממובילות המאבק של תושבי דרום תל אביב המופקרים. המעצר של שפי אתמול היה מעצר מיותר, מעצר מגמתי, התנהלות רגילה של המשטרה, אשר עוצרת את שפי אך ורק לשם כיבוי אש, כיבוי לפיד המחאה של תושבי השכונות. אנו נשקול עכשיו בשיא הרצינות אפשרות של הגשת תביעה אזרחית כנגד משטרת ישראל בגין כלל מעצרי השב כנגד שפי. ראש הממשלה נחוש להשלים את מהלך הגירוש. הסקרים מוכיחים שהרוב המוחלט של הציבור איתו. פעילי השמאל שהשמיעו אמש את קולם מבינים גם הם שמהלך הגירוש יצא אל הפועל למרות המחאה. שלום שפי פז. שלום. אז ראינו את התמונות, איך לוקחים אותך, בטח, דוחפים אותך, שם? אז באמת, מה קרה שם? למה עוצרים אותך אני שוב? אני אראה לך מה קורה. הם מסמנים אותי מראש, שיהיה ברור. אני גם זומנתי כמה מפני הפגנה למשטרה, לנסות להגיע איתי לתנאים. אנחנו באופן עקרוני, מתוך עיקרון, לא מבקשים רישיונות להפגנה. כי ברגע שגם לסיבה פוליטית עקרונית, אנחנו טוענים שלא ביקשו מאיתנו אישור להביא לנו את המסתננים הביתה, אנחנו לא צריכים אישור להפגין. אבל נשאלת השאלה... אבל גם בגלל שהם מכניסים אותנו אז למכלות, סוגרים אותנו, אנחנו לא רוצים את זה, לא מוכנים.
אבל נשאלת השאלה, בעצם החלטת הממשלה לגירוש המסתננים יוצאת לדרך, אז מה מפריע לך אותה הפגנת תמיכה? תראי, קודם כל מפריע לי כל הקמפיין, כי הוא קמפיין מאוד שקרי, והוא משנה את דעת הקהל, הוא משפיע על דעת הקהל. ההפגנה הספציפית הזאת מאוד מפריעה לי, כי הלכה תחת הסיסמה דרום תל אביב נגד הגירוש. עכשיו אתם ראיתם את התמונות. הדרום תל אביב, שהם, מה שקרה בעצם, זה שאנחנו, הסקנות של נווה שאנן, של התקווה, אנשים בעיקר, מוגדרות פתאום כפעילי ימין, או ימין קיצוני, והמסתננים, שהיו הרוב בהפגנה, מוגדרים כתושבי דרום תל אביב, וגם כל מיני עוברי אורח שבאים שנה, שנתיים לגור בשכונות. לוקחים לנו, מה שאני פה גם אמרתי, לקחו לנו הכל, לקחו לנו את הביטחון, לקחו לנו את חופש התנועה, לקחו לנו את הזהות, לקחו לנו את השייכות. עכשיו לוקחים לנו את הדבר האחרון שנשאר לנו, זכות המחאה. כי אם הם תושבי דרום תל אביב, אז מי אנחנו? מי אנחנו? הם אומרים לנו בשמנו שהם נגד הגירוש. לכן אנחנו חייבים היינו להיות שם. גם היה דם חם מאוד בשכונות אנשים, הקמפיין הזה מטריף אותם. המסע הציבורי. ורצינו להגיע לאימות איתם. באמת רצינו להגיע לאימות איתם. אני רוצה לצרף את הפרשנים שלנו לשיחה. עורך הדין יורם שפטל, באמת אנחנו רואים את המאבק הזה של תושבי השכונה אל מול המימון האדיר של אותם ארגוני שמאל. אבל גרוע יותר שהזרוע הממלכתית של מדינת ישראל, המשטרה, לא פחות ולא יותר, מתנפלת על קבוצה קטנה של מפגינים, של נשים מבוגרות, כן? והם הסכנה, כלפיהם משתמשים בזרוע המעצר, זה בלתי נסבל, זה טרור משטרתי. זה לא פעם ראשונה. עכשיו, יתרה מכך, המשטרה, שלאורך כל המסע של גירוש יהודי גוש קטיף, השתמשה במינוח התנתקות, כאן משתמשת במינוח גירוש, ופעילים שגרים במקום, והם רוצים לסלק את הספסוף העברייני האריתריאו-סודני הזה, הם מוגדרים כפעילי ימין ולעיתים כן. אפילו פעילי ימין קיצוני על ידי דוברת המשטרה, לא על ידי איזה מין כנופיות של שמאלנים פנאטים שונאי ישראל, על ידי משטרת ישראל. זה לדעתי הדבר הכי חמור, כלומר המשטרה הופכת להיות חלק מהטרור השקרי של הספסוף העברייני השבחו אריתריאו סודנו. בושה וחרפה, כן, ומייצרת כל הזמן שקרים בעצם ההגדרות שלה. ברור, יערה, כן. את גם היית אתמול כן. בהפגנה, אז בעצם מה היה שם מאחורי? אז אני נכחתי שם, אז קודם כל המשטרה אמרה גירוש פליטים, זה פשוט שקר, זה פשוט, היא פשוט מסייעת לקמפיין השמאל האגרסיבי המטורף שקורה פה. וזה פשוט שקר, היא פשוט, מדינת ישראל לא מגרשת פליטים, זה פשוט, אסור להשתמש במינוח הזה לא בתור, פליטים. בתור, בתור בדיוק, לא פליטים. בדיוק, ושמשטרת ישראל אומרת גירוש פליטים, היא פשוט משקרת לציבור. הם היו עכשיו, פליטים במצרים, כן, הם באו מסודן ואריתריאה למצרים, שם הם פליטים. כן. מנכ"ל הקרן החדשה כבר הצעיר שהם השקיעו רק בהפגנה הזאת. הקרן לישראל החדשה. נכון, נכון. רק בהפגנה הזאת, באזור ה-80,000 שקל, רק בהפגנה הזאת, ומתווסף לזה השקעות של קרנות נוספות וארגונים נוספים, וזה מה שאנחנו רואים עכשיו, הם תושבי דרום תל אביב, הקשישות שם, הם הסכנה לציבור, מגדרים אותם, משטרת ישראל מגדרת אותם, שמה אותם במכלאות, והן צריכות להתמודד גם עם הזכות שלהם להפגין, לזעוק את זעקתם, וגם משטרת ישראל שמקיפה אותם. בהחלט, בשפי אנחנו, כן, משפט סיכום. לגבי המשטרה, זה לא פעם ראשונה, אני חושבת שאני בשנתיים האחרונות נעצרתי זה 9 פעמים, זה לא פעם ראשונה, והמצרים האלה הם מצרי שב, מעצם העובדה שאני משוחררת מהם. ברור. כמה פעילי שמאל נעצרו אתמול? אף אחד. כמה? אפס. אף אחד. והיו לנו אימותים. וראיתי כמה אנשים שקוראים הסתובבו שם. היו לנו אימותים. המסתננים שקוראים ותוקפים ונופלים על הכביש. ראינו את זה. תקפו אותנו אתמול מסתננים. מה שהיה להם לעצור זה אותי. ואני אגיד בדיוק למה. הם רוצו שאני אזוז מההפגנה, הם חושבים שאם אני לא נמצאת שם, אז ההפגנה תתרופף, מה שלא קרה, ולא יקרה, לא קורה, כי אנחנו כבר מוכנים לזה. בהחלט. הם פשוט מעיפים אותי, הם הרזיקו אותי במתחם משטרה 3 שעות, כן. משכו, משכו, משכו את החקירה. זה שפי, טרור שפי. משטרתי, כן, אין שנייה, הגדרה אחרת, שפטל. טרור משטרתי. בהחלט, ושפי פז, אנחנו כמובן נמשיך ונעקוב, תודה רבה לך.